גלקסי A70 הוא סוס העבודה של סדרת מכשירי הביניים מתוצרת סמסונג. הוא מיועד לספק תמורה לכסף, תוך פנייה למכנה המשותף הרחב ביותר. הוא בעצם המקבילה הסמארטפונית של רכב ליסינג. האם הוא מספק את הסחורה? עם גוף מפלסטיק, מסך ענק וגוף דקיק, ה-A70 נראה יוקרתי יותר ממה שהוא באמת. מה שמפתיע פה הוא שהגוף לא מכיל גרם אחד של מתכת. למרות המראה, מדובר בפלסטיק. הגב נראה מצופה זכוכית, אך גם פלסטי. היתרון הוא שמירה על משקל נמוך ביחס לגודלו, והוזלת הייצור. החיסרון הוא שכנראה המכשיר לא יחזיק לכם שנים רבות. בעיקר אם אתם נוטים להפיל טלפונים. הוסיפו לכך שהוא לא עמיד במים או אבק, ויש פה מכשיר שכדאי להיזהר איתו במיוחד. עם זאת, הצבעים שלו נעים כמו שאפשר לראות. המסך העצום של ה-A70 מציע שטח של כ-6.7 אינץ', כמעט כמו הנוט 10 פרו, מכשיר הדגל של החברה. הוא מהאיכותיים שתמצאו בטווח המחירים הזה, הוא מבוסס על טכנולוגיית האמולד של היצרנית. הרזולוציה היא Full HD, מה שמאפשר שמירה טובה על חיי הסוללה. ממשק המשתמש של סמסונג, One UI, לא משתנה בין הדגמים השונים של החברה. מתחתיו תמצאו את אנדרואיד 9 ואת ביקסבי, הסייענית הקולית המיותרת של החברה. סורק טביעות האצבעות מוטמע מתחת למסך, אך סובל מיכולת זיהוי נמוכה מאוד, ולא פעם תידרשו לנסות פעמיים ושלוש עד שיועיל לפתוח את הנעילה. המצלמות של ה-A70 מרובות חיישנים ופיקסלים. גם המצלמה הראשית בגב וגם מצלמת הסלפי מתהדרות ב-32 מגפיקסל. למעשה הן מספקות כברירת מחדל רזולוציה של 12 מגפיקסל בלבד. בנוסף, מאחור יש גם חיישן עם זווית צילום רחבה בין 8 מגפיקסל, ואחד נוסף שמתפקד כחיישן עומק בין 5 מגפיקסל. לכל החיישנים יש תמיכה ב-HDR, אך מנגד לא תמצאו כאן מנגנון עיצוב מכל סוג שהוא. התוצאה היא צילום טוב בלבד באור יום מלא, הוא מאכזב מאוד בתאורה נמוכה, עד בלתי שימושי בלילה. עם סוללה בת 4500 מיליאמפר שעה, ה-A70 נהנה מזמן פעולה ארוך מאוד. הוא מצויד במעבד סנאפדרגון 675 יעיל, ועם 6 גיגבייט של זיכרון פעולה, 128 גיגבייט מרחב יחסון ועוד חריץ לכרטיס זיכרון, הוא יצלח את רוב המטלות שתעמיסו עליו בקלילות יחסית. עם זאת, אחת הבעיות היא שגוף הפלסטיק נוטה להתחמם יותר מהר תחת עומס. קחו זאת בחשבון במהלך שימושים אינטנסיביים. הוא מצויד במנגנון טעינה מהירה, יותר משל הגלקסי S10 למשל. ל-A70 מעט מתחרים בשוק בזכות המסך העצום שלו. השיומי נוט 7 פרו או הוואוי P30 לייט הם העיקריים שלו, כמו גם השיומי מימקס 3 המיושן מעט. עם זאת, הוא מספק תמורה נאה למחיר. מדובר במכשיר יעיל, נאה ובעל תכונות שלא היו מביישות מכשירים יקרים יותר. המינוסים שלו הם מצלמה לא מרשימה, סורק טביעות אצבע איטי וגוף מפלסטיק.